טוב, אז יש לכולם, אני ורומי מדרגות. דמות שבימים מלאכותית תהיה יצרה אותו הדבר, נכון? כן. אוקיי, זה מקום ראשון. זה מקום ראשון, סעור. צ'ינה קפוצ'ינה. מי. רביעי. יאללה. שלישי. מה אתה אומרת על זה? נראה לי 8. 8? חמש. אוקיי. אני לא אוהבת אותו. אין ברירה. 10. בואי, ידעתי שזה יצא, ידעתי. טוב, אז מה אתם אומרות על הסדר שלנו, רומי? תגיבו בתגובות. עושות עוד אחד. תראה. ברברודילו קוקודילו, יש מתי אני עושה טיסה קטנה. אבל רגע, יש לי שאלה אחרת על החדשות, מאיפה השיגו אותך? נכון. אם אתה מכניס לך מה זה העניין האלו? היא מלא, מפחידות. טוב, נדבר איתך עוד מעט, אדון קרוקודילו המכוער. של רילו. זה. לא הבנתי מי פה. הנה. תודה. לא! רגע. נו, אוי, שיט. רוי. איזה? זה? כן. לא! תעשי בעיה. לא את החזיר. מה לבחור? זה. שלום, איך אתה הגעת? זה מכוער? אתה יכול לספר? למה אתה מחייך? תענה. מה אתה מחייך? לא. טום. אתה להגיד לכם, אנחנו תוקעות פה כמו משוגעות ברחוב. יש פה אנשים שלהם מסתכלים עליהם. אנחנו מפחדות. אני מהסרטונים שלך, רק להגיד לך, אני שונאת אותך מאוד. אנחנו סעור. טום סחור. זה כזה מכוער. הוא עושה סלטה. עכשיו תעשי איתו סלטה, תעשי איתו רגע סלטה. אוקיי, הוא יושב. ביי! ביי, חברים, אהבנו.